אחרי החשיפה של כאן על הכוונה להקים מתקנים ביטחוניים על שטחים ציבוריים ליד הבית של יאיר לפיד בתל אביב, ראש הממשלה הורה לעצור את העבודות. לא ברור עדיין אם מה שהפתיע את יאיר לפיד זה הפרסום של הסיפור הזה, או הסיפור בעצמו והבנייה שהשב"כ מתכנן ממש ממש בחצר של הבית שלו. ואנחנו מפרסמים הערב את המסמך שבעצם חושף את התוכנית של השב"כ מסביב לבית של יאיר לפיד. אפשר לראות את זה עכשיו ממש כשאנחנו רואים את השטח מסביב לבית, חלקו שטח ציבורי פתוח שהשב"כ מעוניין להציב בו מתקנים ביטחוניים. כן, כבר נהיה איתך עליו ועם הפאנל נשמע אתכם, אבל עוד קודם אנחנו אומרים לפז רובינזון ליד הבית של לפיד, שעושה רושם שבשטח כבר כן מתחילים לראות משהו. שלום, מה שלומך? בוא נגיד שהשטח הזה לפי דעתי כבר מהרגע שהבנו שיאיר לפיד הוא ראש הממשלה, ראינו את השטח הזה מגודר, אבל כרגע אנחנו רואים תהליכים קצת יותר מתקדמים, כבר קיימים פה מבנים, אומנם מבנים ארעיים מאוד, והשטח הזה של הגינה הציבורית שנמצא כאן מאחורי, שזה שטח שבדרך כלל היה משמש את טובת הציבור, כרגע הוא מגודר לחלוטין, ואין אפשרות להגיע אליו פיזית כמו שאתה רואה. ואם אנחנו מסתכלים על איפה זה נמצא ביחס לבית, אני אראה לך רגע. פתחנו את האפליקציה גוגל מאפס, שבוודאי אתה מכיר. כאן אנחנו מדברים, זה השטח שפה אמורות להתבצע בניות, שכרגע כמובן נעצרו אחרי הנחיה של ראש הממשלה יאיר לפיד, לאחר שבאמת יצאה אותה חשיפה בכאן, והבית נמצא ממש כאן מאחורה. בקיצור, יש פה שטח די גדול, אנחנו רואים גינה ציבורית שהיא די רחבה, שבדרך כלל הייתה יכולה לאכלס פה את תושבי השכונה, שכרגע היא סגורה ומגודרת, אין אפשרות להגיע אליה, אבל המבנים, אותם מבנים שבאמת השב"כ רצה לבנות כאן, כרגע אנחנו עדיין לא רואים אותם, מדובר רק על מבנים ארעיים לחלוטין והגדר שנמצאת כאן. כן, והמקום די השתנה מאז הביקור האחרון שלך שם ערב כניסת לפיד לראשות ממשלת המעבר, נכון? כבר אי אפשר להתקרב כמו פעם עד הבית. כן, כבר אי אפשר להתקרב כמו פעם. יש פה את השב"כניק שעומד כאן מאחורינו ומתצפת עלינו. אנחנו לא יכולים להגיע יותר קרוב לביתו של ראש הממשלה. דרך אגב, הרי הצגנו את המעון הרשמי שלו, כביכול בירושלים, אבל מסתבר שאת רוב הלילות הוא מבלה כאן במשכן הקבוע שלו, הבית הפרטי שלו ברחוב מאיר פיינשטיין בתל אביב, ובגלל זה גם אמצעי האבטחה הלכו והתגברו כאן, והדרישה הזאת של השב"כ להקים פה עוד מבנים, שאומנם הם מתארים אותם כמבנים נזילים, שאפשר אחרי זה לפרק אותם בקלות, אבל זה עדיין שטחי ציבור שעליהם אמורים להיות המבנים האלה. כן, ראינו את היבילות היית ברעננה. תגיד, אגב, כמה זה עלול להפריע לשכנים שם ברמת אביב? בוא נגיד שזו הגינה הציבורית הזאת, זו גינה שבאמת מרחב פתוח, שהשכנים אמורים להגיע לכאן, לבלות כאן, אולי להוציא את הכלבים שלהם, להוציא את הילדים לשחק. אבל זה סוגר כבישים? או שכבר נסגרו מעברים שם? מדובר על עוד רחוב אחד שיש בו איזו גישה קצרה לאותו רחוב שבו מתגורר יאיר לפיד, שאותו אמורים להשמיש לדרך פרטית שתשמש אך ורק את ראש הממשלה. כרגע הדרך הזאת עדיין פתוחה לעוברי האורח, אבל זאת התוכנית של השב"כ, שכרגע, כמו שדיברנו מקודם, נעצרה אחרי החשיפה של כאן. אוקיי, פז רובינזון מתל אביב. תודה רבה, שבת שלום לך, תודה. תודה לך, שרון. תובנה שלך. שמעתי השבוע על חקלאים בדרום שעוד לא קיבלו פיצויים על כל האבדות שלהם מכל המלחמות, המבצעים והאין מלחמות. גם בעבר אגב, כן? שזו חרפה גדולה. אני אומרת לך, אנחנו מדינת ישראבלוף. בושה וכלימה, נון גדול של המערכת המשפטית שאפשרה לעצום עיניים למה שבנט עשה, כדי לארוז את זה בסדר, ושלא יחטפו, להפיל את התיק על איזה חליבה אחד במשרד ראש הממשלה, אלא איזה חליבה אחד, כן? ולכן לפיד מרגיש ראש הממשלה, שהוא יכול ללכת בדרכו? לפיד ידע ואנשיו ידעו שזה מוקש שאסור להם לעלות עליו. גם מאוד כעסו על בנט. בואו נגיד את הדברים בצורה ברורה עכשיו, שהוא עשה הכל מאחורי הקלעים ולא ידעו בכלל. לא רק זה, גם היה את הצילום של המזוודה בבית החלופי בבלפור, והם הודיעו שהם הייתה כוונה טובה, אבל השבק גם צריך להבין שמדינת ישראל זה לא איזה אימפריה של מיליארדרים שהכסף פה זורם בנערות כמו לא. צריך לתחום את הדברים האלה. צריך לעשות סדר בבלגן. אתה יודע, עוד לא פרקו את הגדרות ברעננה. בעונתק שבנו סביב נפתלי בנט והבריכה שלו ברעננה, והמצלמות היקרות עוד לא פורקו. מה קורה פה? אגב, אם לפיד ידע, למה הוא מורה עכשיו לעצור, אני שואל אותך, ואם הוא מורה לעצור, מה זה לא השב"כ קובע? זהו, בדיוק, זה לא השב"כ קובע, כמו שהסבירו עד עכשיו. א', אני לא מסוגל לתת לך תשובה אמיתית, כי אני לא מכיר את העובדות, ואני לא יודע מי מחליט מה ולמה. אבל מה שאני יכול להגיד לך, אני לפחות אסתכל על זה במבט על. במבט על, ברור שיש פה, דרך אגב, כשל מתמשך של הרבה מאוד גורמים בכל ההתנהלות. א', שאתה שואל את עצמך, המעון הרשמי, ההוא המפורסם בבלפור,
למה כל כך הרבה זמן לוקח לשפץ אותו? וזה לא יצא, ועוד לא התחילו. זאת אומרת, זה אחד. שתיים, אתם רואים שיש בעיה מתמשכת עם המעון בבלפור. צריך מעון חלופי, בלי קשר מראש הממשלה. אז לעשות מעון חלופי, אחד, שלא משנה מי ראש הממשלה, מה הסטטוס שלו, מעבר, לא מעבר, חליפי אחד, חליפי שתיים, לעשות אותו כמעון קבוע, ולא כל פעם לנייד תקציבים. היא מתפלה על היועצת המשפטית לממשלה. את לא באמת. אני מתפלה עליה, היו לי ציפיות ממנה כאישה, לנקוט בעמדה ראויה ונכונה בפרשות האלה. אני לא שומעת, לא יכול להיות שאנחנו נשמע ממנה רק על מפקד גלי צהל. אני עושה לך פרוילר, את גם לא תשמעי. את גם לא תשמעי. שרון, מה שבית משפט העליון אמר על ההתנהלות בנושא בנט, ואף אחד לא נחקר, ואף אחד לא בא ונתן את הדין על ההתנהגות המוכרת. אני לא מדבר על בנט, אני מדבר על כל המערכת. במשרד ראש הממשלה, בשבק, כל המקומות האלה, איך פעלתם והוצאתם עשרות מיליונים ללא אישור. זה מה שמטריד כאן עכשיו. כי תלוי מי מוציא, אתה מבין, על טריס בקסריה יהפכו עולמות, ופה כל אחד יבנה לו מבצר כאוות נפשו. וכל הבזבוזי כספים האלה, גם על הטריסים בקסריה וגם על הבתים ברעננה, מאיפה הם התחילו? הם התחילו מתוך המקום הזה של ביטול יוזמת בניית בית ראש הממשלה, שאגב כבר מומן מאות מיליונים על התוכניות שלו. איך לפיד מרשה לעצמו, אפילו לתכנן, תגיד. על התוכניות שלו, שנייה. למה שנייה? היה אמור לקום, אני הייתי אז, תקשיב, בתקופת אריק שרון הוקם צוות הקמה של בית ראש ממשלת ישראל, הבית הלבן של מדינת ישראל. אוקיי. הושקעו, אני הייתי בצוות ההקמה, הושקעו מאות מיליונים על התכנון, התחילה כל התשתית הביטחונית שאפשר לדבר עליה, שכבר קיימת, ורק היה צריך על זה לבנות את בית ראש הממשלה, וזה נעצר על ידי נתניהו בממשלתו הראשונה ב-2009. אז עוד פעם נתניהו אשם. הוא ביטל, אבל הוא ביטל. נתניהו עשה מטוס לנתניהו. בסדר, אבל הוא ביטל את בית ראש הממשלה, אבל עשה מטוס. מילה אחת של אחת.